בוקר טוב. בוקר טוב. רוצה להזמין? כן, רק נס קפה בבקשה. חלב קר, חם? חם. עוד משהו? לא, תודה. אחלה. נס חם, חלב חם. הכל בסדר? מה? הכל בסדר? כן. צריך עוד משהו? לא, תודה. איך קפה? מצוין. אם אתה צריך משהו, אז אני מילי ואתה יכול לקרוא. בסדר. אחלה. מילי, חשבון לשולחן 6. הכל בסדר? בסדר גמור. אתה צריך עוד משהו? לא, תודה. איך הקפה? מצוין. אחלה. אם אתה צריך משהו רק תגיד, אני גבי אחרי משמרת. נעים מאוד. נעים מאוד. מילי, מה עם המאפינס? הכל בסדר? כן, כן. אני בני, אני בעל הבית. אתה צריך עוד משהו? לא, לא, זה בסדר. נעים מאוד. איך הקפה? מצוין. אנחנו חולטים אותו לבד. באמת? זה נס קפה. זה לא מה שרצית? כן, כן, כן. אם אתה רוצה משהו אחר, לא, אז... לא, לא, זה... זה אורי, השף שלנו. נעים מאוד. נעים מאוד. הקפה מצוין. תודה רבה. זה קופסה חדשה, רק היום פתחתי אותה. זה לא קפה קקה כמו שיש בארץ, זה נס קפה אמיתי תוצרת חוץ. היום בבוקר הלכתי, בחרתי את הקופסה לבד בעצמי בסופרמרקט. אני כל בוקר בוחר את כל המצרכים לבד בטמפרטורת החדר. מה שמת? סוכר או סוכרזית? סוכר. ארלה, כי זה סוכר גרגירי לבן. גם חלב. אני אף פעם לא משתמש בחלב מקופסה או חלב אמין, רק חלב בשקית. מה שמת? חלב חם? כן, חם. ארלה. בדרך כלל אני שותה עם קר, אבל... בטח, זה לא משתלם לך באותו מחיר, אתה מקבל חלב חם. בני, זה לא רק עניין של מחיר. אני יודע, ארי, אני יודע, אבל לך תסביר לאנשים. ארי רצה לשים לך 2 כפיות קפה. שאלתי אותו, ארי, כמה אתה שם לך? אמר לי אני שם 1.5 כפית. אמרתי לו, ככה אני רוצה. ככה אני אוהב את זה. אמרתי לו. אז אתה מסודר. כן, כן. זה בסדר. מילי, ביקשתי ממך 1000 פעמים לפקוח עיניים, מילי. מה הוא רצה? מי? הבעל הבית. כלום. הוא רק רצה לדעת אם הקפה טוב. אני אריה, בעל הנכס. אני פה מזכיר לו את המבנה. נעים מאוד. הכל בסדר? בסדר גמור. איך הקפה? מצוין. זה רוני מילוא, מה ראש העיר? נעים מאוד. נעים מאוד. הכל בסדר? בסדר גמור. יופי, איך הקפה? מצוין. עם משה פרסטר בתפקיד רוני מילוא. איך הקפה? מצוין. ארלה. אחלה. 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 אחלה.